אחת ממצוות התורה היא המצווה ללמוד תורה. המצווה ללמוד תורה מורכבת מללמוד, כמו שכתוב, ולמדתם אותם ושמרתם לעשותם, וללמד, ככתוב, ולימדתם אותם את בניכם. לא כל אדם חייב להיות רב או מורה או מורה שמלמדים תורה. כל אדם צריך ללמוד תורה וללמד תורה לבני משפחתו. ומהי המשמעות של מצוות לימוד תורה? כשאני לומד תורה, אני הופך את עצמי ממי שנולד יהודי למי שבוחר להיות יהודי. אדם שלומד תורה הופך את עצמו ממי שהיהדות מוטבעת בו מבחוץ למי שסולל את דרכו היהודית בחייו מתוך ידע ובחירה. התורה והמצוות הם רחבים ומגוונים מאוד. יש בהם אמונה ורעיון, רוחניות, מוסר ומעשה, בין אדם לחברו ובין אדם למקום. ולימוד התורה מעמיק בצורה משמעותית את כל אחד מחלקי התורה. לימוד תורה מעמיק את האמונה והרוחניות של האדם ואת הרמה המוסרית שלו. לימוד תורה מביא את האדם לשמור מצוות בצורה יותר זהירה וקפדנית. ועל ידי לימוד תורה, לא רק שמבחינה מעשית הוא שומר את המצוות בצורה יותר זהירה, אלא שלימוד התורה נותן הרבה יותר עומק ומשמעות למצוות. שמי התורה אמרו, תלמוד תורה כנגד כולם. זה מה שאמרנו. לימוד התורה שקול כנגד כל חלק אחר של חיי תורה ומצוות, ומעניק עומק ומשמעות לכל חלקי התורה ולחיים כולם.